מדוח מדד הדמוקרטיה שהתפרסם לאחרונה, עולה כי בשנים האחרונות בין 60-70% מהציבור בישראל נותנים אמון בבית המשפט העליון. הכתבה הבאה עוסקת בעינוי הדין אותו חווים תושבי אום אל ארייס בדרום הר חברון. אין ספק שאם הייתם שואלים אותם לגבי האמון במערכת המשפט, תשובתם הייתה שונה לחלוטין מתוצאות מדד הדמוקרטיה. אום אל ארייס, הכתבה המרכזית. يطوا وهذه ارضنا هاي ارضنا كانت معنا وقبل سنه يعني زرعناها وحصدناها والسنه زرعناها منعونا نحصدها ما بعرف ليش يعني منعونا بعيا بود حيله بسنه 99 شباوا متنحلين ام كرفان احد سموتا بجبعه لمالا اجشنا تلونا بمشتره خبرون شايته في لمتاك خبرون שנת 2003 קיבלנו החלטה מבית המשפט הצבאי בבית אל להוציא את הקרוונים. שמחתה של משפחת עוואד הייתה מוקדמת. לא רק שאדמתם לא הוחזרה להם, מתנחלי מצפי העיר הקימו חממות על שטח נוסף של אדמתם. מתנחל מצפי העיר בשם דויץ', איש חקלאות כך הוא מגדיר את עצמו, ראה לנכון להקים חממות דווקא על חלקת משפחת עוואד שנמצאת מחוץ למצפה. כבר בשנת 2002, לאחר שוקים כשתי חממות, הוצאו לו צווי הריסה. 2007-2006 התחילו המתנחלים לרדת לחרוש בתוך אדמה שם, איפה החממות. והגשתי בשנת 2010 עתירה לבגץ. לעתירה אנחנו צירפנו מסמכי בעלות של משפחת עוואד. המדינה התחייבה בכתב ובעל פה במסגרת הדיון בבגץ שהתנהל בפני כבוד הנשיא גרוניס, שהחממות יהרסו עד לסוף אוגוסט 2012. חשבתם שכאן ייגמר הסיפור? החממות יהרסו והאדמה תחזור לבעלי החוקיים אחרי עשור של החלטות שיפוטיות שקבעו שהאדמה שייכת לפלסטינים? ממש לא. מרדכי דויץ', שלא הצליח להוכיח שום בעלות על האדמה במשפט הראשון, מחליט לעתור לבגץ שוב ולפתוח את התהליך מחדש. יש לנו התכתבות שעברה אלינו על כך שעורכי הדין של רגבים שייצגו את דויץ' פנו לראש המנהל האזרחי ובעיקר ליועץ המשפטי, והיועץ המשפטי בעצמו של המנהל האזרחי אמר להם, תראו, אני לא יכול לעשות שום דבר, התחייבנו, אבל אולי תגישו עתירה חדשה. זאת אומרת, בעצם הוא קיבל הנחיה מהיועץ המשפטי של יוש להגיש עתירה חדשה, כשהיועץ המשפטי של יוש הוא הגורם שהתחייב בעתירה הקודמת להרוס את את החממות. בסופו של דבר, העתירה של דויץ' נדחתה, והוא חויב בהוצאות משפט. אבל האם האדמה חזרה לבעלים? להפך, לא רק שצווי הריסה לא מומשו, תושבי המאחז השתלטו על שטח נוסף. תגיד לו עכשיו שיחזור אם אני לוקח את הילד. כשהגענו בזמן החריש, ב-2012, בחודש 10, הגענו לפה לחרוש, הגיעו המתנחלים, עמדו לנו על הטרקטורים. הגיע הצבא, הגיעה משטרה. מנעו מהם לאבד את החלקה, אפילו שאין מחלוקת כלל שמדובר בחלקה שלהם ושלא יושב עליה מתנחל. למתנחלים בעצם יש שיטה, הם קובעים עובדות בשטח, אם זה בבנייה של מאחז, אם זה בעיבוד של קרקע, ועכשיו לך תוציא אותם. תושבי הכפר יצרו קשר עם פעילים ישראלים מארגון תאיוש, שמלווים אותם בכל שבת לשדות שבבעלותם. ובכל שבת עוצרת צבא את הפעילים והתושבים מלהגיע לאדמות הכפר. אם אני יכולה להזריח מאבק ולא לחמש אותו, אני רואה בזה חובה. יש חשיבות מאוד גדולה בלהתמיד ולבוא, להראות נוכחות ולהראות שלא מוותרים, ולתהליך המשפטי שבסופו של דבר הפלסטינים, המשפחות הפלסטיניות יוכלו לחזור לאבד את האדמות שלהם וגם לחיות עליהם. המצב הזה של אפליה גלויה, בשיתוף רשויות המדינה והמנהל, ובעצימת עין של בית המשפט מול ההפרות הבוטות של החלטותיו, יוצרת מצב של אפליה גזעית דה פקטו בשטח. לפני כמה שנים ביקשנו מהמנהל האזרחי את רשימת כל צווי ההריסה. אז היו 10,000 צווי ההריסה בכל ההתנחלויות, כשבמשך השנים אתם כמעט לא שמענו על הריסות אצל מתנחלים. יש פה עניין של אפליה ברורה מטעמים פוליטיים. כשהכוח השולט
קובע את מה שהוא רוצה לעשות, שזה בעצם לנסות לטהר כמה שיותר את אזור C מפלסטינים ולהעביר אותו לחזקה ייחודית של המתנחלים ושל מדינת ישראל. احنا بنحب نعيش بسلام مرتاحين هم في مستوطناتهم في اللي مسموح لهم فيه مش كل يوم يعملوا لنا مستوطن وكل يوم ياخذوا ارض وكل يوم يمنعونا كل يوم يقيمونا من مكان ما بصير هذا اللي بنحكي ان بدنا نعيش بسلام احنا